ידי. אחרי הכל אני מותשת, לפני הכל אני עוד מנסה. לפני הכל מטפסת למעלה, ואם יגידו מה יגידו לי, זה לא אכפת, כי זה לא אכפת. ואם יגידו מה יגידו לי, זה לא אכפת, כי זה לא אכפת. שאני לא מעכלת את הרגע הזה שהגעתי לערב כזה. אני, אם היית שואל אותי, אם היית אומר לי לפני אפילו 4 חודשים שאני אופיע בבית היוצר שאני אזכה להרים מופע לבד, הייתי אומרת לך, אתה לא נורמלי. אני לא נורמלי, אבל את הודעת לי. אתה חולה בראש, הייתי אומרת לך, ככה. את הודעת לי שאנחנו מופיעים, אני מתכוון שאנחנו. אביב לא רצתה להופיע לבד בהתחלה, אז אמרתי לה, אני אלווה אותך. אז ערב טוב לכולם. אני עומד פה כי אני בינתיים. אין צורך להציג את אביב לכולכם, כי כולכם, אבל כולכם מכירים אותה. זאת אומרת, היא חשבה בהתחלה שיגיע קהל יותר גדול, ואמרה, ככל שהקהל יהיה אינטימי יותר, שמכיר אותך, את לא צריכה לספר מי את. להפך, חשבתי יותר קטן יהיה, אני מופתעת מכמות האנשים, דווקא אני רוצה בסדר. הבטחתי לאביב שאני מביים אותה לערב הזה, אבל לא עמדתי במילתי, כי ביום הראשון שעשינו חזרות, בתום היום הרגשתי קצת לא כל כך טוב, והלכתי ומדדתי לעצמי חום, ועשיתי את כל הפעולות שלקחו אותי לקורונה. אז אני כבר אחרי, וה-PCR מורה שהכל בסדר, אבל אני עומד פה כדי שנהיה בטוחים יותר. וגם האנטיגן. בסדר גמור. לא אנטיגן, סליחה, כן. כן, אנטיגן, PCR, כן. ואמרתי לאביב, תראי, בסופו של דבר, בסופו של דבר, את תצטרכי להנחות את הערב לבדך. אני רק אעזור לאביב, כי עשינו קצת בימוי על חלק מהשירים, אבל עוד לא סיימנו. ואז אביב אמרה לי, אבא, נראה להם באבי אביב, אביב עם בית, שאנחנו יודעים מה לעשות. באבי אביה, מה זאת אומרת? זהו, את השיר הראשון, מי כתב, אביב? רגע, אז בדיוק אני באה להגיד, רגע, אני רד מהכיסא, רד לעם, מה שנקרא, כן? את השיר הזה כתב ניר פוראי, זמר יוצר מדהים, אתם תראו אותו גם בהמשך הערב, הוא כתב אותו והלחין אותו, מה שנקרא, תפר אותו למידותיי.
זהו, ועכשיו נעבור לשיר הבא, עליות ומורדות, גם שיר שלי. לא גם, זה שיר שלי, הקודם לא היה שלי. כן, עליות ומורדות, יאללה, נעבור. מילים ולחן. משתתפת בו, קוראים למיזם שיר השיר, מנהלת המיזם, גם אמרתי על אבו, לא יודעת אם היא כאן, לא כאן, אבל זה רוב השירים כאן הם מהמיזם, גם הנגנים, עופר אמרמן, קבלו אותו על הפלידים, על הפסנתר, פסנתר, פסנתר, כבר אני לא מבחינה, גלעד ארגז על הגיטרות, לא משנה, יאיר בן סימון על התופים. איזה מדהימים, אה? ראיתם? כל הצוות הזה התגייס לעזור לי. ראיתם? שמות משפחה, טוב, לא יודעת, זה גם נס שאני זוכרת, כן, זהו. לא יודעת מה לקחתי שאני זוכרת, אבל לקחתי משהו, לא יודעת. אביב, את זוכרת כל דבר. את בור סוד שאינו מאבד טיפה. ולא זו בלבד, שימו לב, המילים שאביב כותבת, אני בעצמי מופתע, אני קצת כותב, אבל אביב פשוט עולה עליי. יש לה מילים, אני משתגע, לפעמים אני רואה את המילים שהיא כותבת. אל תמיד מרקחה, חיים שלי בלב, אל תמיד מרקחה, גם אתה כותב. לא, מאיפה הבאת את זה? והיא אומרת לי, אבא, אתה היית בלהקת חיל האוויר, אני עוד לא הגעתי אפילו אין קשר, את כותבת מעולה, את מלחינה פנטסטית. כפרה שלי. שער נהדר,
מקסימה. כפרה שלי, זה חיים שלי בלב, אין, אתם לא מבינים. איפה הכפיים לאבא שלי שמנחה את הערב יחד איתי? תנו לו, תנו לו, תרימו לו. תרימו לו. תודה. אביב, השיר הבא... השיר הבא, כן. השיר שכתבת לפני כמה שנים? 10 שנים, הייתי בת 28, צעירה, יפה. גם בר רפאלי הייתה פריירית לידי סתם, לא, אני לא אשחק עד כדי כך. תמחקו, תעשו דלית. את יותר ממנה. אה? את יותר ממנה. אך, הגיטוש, כפרה שלי. אז כתבתי אותו כשהייתי בת 28, הייתי במין התקף מניה כזה ככה, שהתקף מניה, כאילו אחריו באה דיפרסיה, אבל לא משנה, זה... זה שיר שכתבתי כשבאמת רציתי לכבוש את העולם, אהבתי על עצמי, חשבתי אני הולכת לכבוש את העולם, ומזה, בשיר הזה, בדרך כלל מה שקורה, אני כותבת את המילים, אחר כך בא הלחן, כאן באו לי המילים והלחן ביחד, לא יודעת איך זה. אז זהו, ואיתו אני מקווה גם לכבוש את העולם. יאללה, להריץ אותו. כל יום שעובר אני רוצה יותר, רוצה לכבוש את העולם ולא לוותר. כל יום שחולף פוחת גם הכאב, רוצה לחוש רק טוב בלב. היום שרית גיל, זמרת מדהימה וחברה מאוד טובה, שהיא שרה איתי במסגרת אותו מיזם שסיפרתי עליו, את הדואט שכרגע אנחנו נשיר אותו. שרית גיל, איפה את? אני
אני כתבתי והלחנתי גם במסגרת המיזם, אבל לא אמרתי את זה, כן אמרתי, אני לא זוכרת, אני כבר... לא אמרתי, טוב, אז עכשיו אמרתי. שריטוש. ערב טוב, מה נשמע? שמע, כפרה עליה הזאת. זכיתי, זכיתי לשיר אותו איתה. תודה. והרצון לחלוק אין לדעת מה ילד עוד יום ומה סופן העתיד אני יודעת שבא להציג אותו לפני שאני יורדת לשתות מים וחוזרת. אין הרבה מה להציג. חומות חמר. אוקיי, איפה אני אשים? שותות ביניים.
סוגרות עלייך, אחות קטנה, חבל עלייך, חומות חמה, עונות בצורת, אחות קטנה, את לא נזעת, תליה דחויה, חרפת העדר, תליה דחויה, את לא בסדר, לא בנת, את משוגעת, מה את יודעת? פולשות אחרייך חצים רצים בעקבותייך אחת כמוך יש אויבת מקוננות נשות השבט השיר הבא ואמרה לי, אבא, אני שרה אותו, שאלתי אותה מתי היא כתבה את המילים. ואז היא אמרה לי, לא כתבתי את המילים. אז מתי הלחנת אותו? לא הלחנתי אותו, בדיוק. אז מה את רוצה מהשיר הזה? אני אוהבת את השיר. אני רוצה לשיר אותו. באיזה שפה? בפולנית. עלק. את בטוחה? כן. ואת מבינה את מה שאת שרה? כן? אז תשאירי, בואי נשמע. זה לא פולנית, זה טורקית סתם, לא, גם זה לא. ואז היא אמרה לי, אבא, אני הולכת לשיר, שיר, אחד השירים היפים ביותר שנכתבו פה בארץ. איך קוראים לשיר? יממה. שמעון בוסקילה, הלחין עידן רייכר. מה את הולכת לשיר? יממה. אבל זה לא בפולנית. אז את בטח ישמע פולני, אני אומר לה. היא אומרת לי, אבא, אני מבינה כל מילה שאני שרה. בחנתי אותה. כל מילה שכתובה בשיר הזה, אביב יודעת את הפירוש שלה, ולמרות זאת, בגלל זה, ובשל כך... עבדתי על זה גם חצי שנה, עבדתי על זה חצי שנה. בשל כך, אני מאוד אוהב את השיר הזה כשאביב שרה. פרה. יממה, יבינתי, שירי. חייתי.
חייתי, חייתי אומרים את זה. כל פעם מחדש כשאני שרה אותו, בין אם זה כשאני שרה אותו, כשאני שומעת אותו, צמרמורת. בעצם בכללי אני אסיים, כי אין זמן כל כך, אבל מילה במילה. בגדול שמעון בוסקילה כתב אותו על אמא שלו כשנפטרה כשהוא היה בן 9. עידן רייכל הלחין אותו, כמו שאמרתי קודם, למי שלא זוכר. זהו, זה בא ממקום מאוד טעון שלי, חלק מכירים, חלק פחות מכירים, אבל מי שמכיר יודע. זהו, והשיר הבא זה שיר שככה אני עושה מעבר שהוא קצת חד, למרות שהוא חד ולא חד, אבל זה שיר שגם כתבתי אותו לפני בערך, לא בערך, כן, כתבתי אותו ב-2019, על מישהי שאז בזמנו, נכנסה לי מאוד ללב. זה יותר נכון בהשראתה, כן, היא גם נכנסה לי ללב, זהו, אני פשוט ניתן לה מילים לדבר. אהבת חיי, ככה קוראים לשיר. אוהב אותך אהבה עיוורת, איני יכולה עוד להתכחש. אוהב אותך ואת כל הטוב שבך, יותר מכך לא אוכל לבקש. מלאך בדמות אישה,
המסת אותי יקרה, המסת אותי יקרה. אתה בת חיי, אתה מוזה לשיריי, ועם כל זאת סך אבותיי. בכל דקה ובכל שנייה הלב נקרא מגעגועים, הוקר רבות רק בך ואיך פסים להם הרגעים, רגעים בהם יכולנו לשאות יחד ולחיות חיים ללא פחד. את אהבת חיי, ועם כל זאת סך אבותיי. אנא היי אהובת חיי, אנא היי אהובת חיי. שאני פה עופר, אני אומרת לכם. עכשיו לשיר הבא אני רוצה להזמין זמר ויוצר מדהים. אבל לפני שאת מזמינה אותו, תספרי מי הוא. מי הוא בשבילך? ניר פוראי, למי שלא יודע, אני והוא היינו גם זוג, היינו זוג, מה זה גם? היינו זוג כמה שנים טובות, 4 שנים היינו ביחד, ועדיין נשארנו חברים, אפילו שאנחנו כבר לא זוג. אנחנו עדיין חברים טובים. זה חבר מאוד טוב שלי, שאני מאוד מאוד אוהבת. קבלו אותו לבמה, ניר פוראי! לשיר קופסה, ניר, אתה רוצה לספר על השיר הזה? אתה יכול להתארגן? הנה, כן, אני אזוז לפה. התבלבלתי מהמעברים, אתם יודעים, מרגישה... אני גם ככה לא... אני גם ככה לא... היה קשה לביים אותי, אז עוד יותר עם המעברים האלה. אני בינתיים יישב, וואי, בגילי צריך לשבת, אתם יודעים. מה אני יושבת? עד שתכבד את הגיטרה. היי, ערב טוב. היי, אביב. די, לשבת לעמוד, לא יודעת מה. אני אעמוד. אז את השיר הזה כתבתי לפני 4 שנים, ולאחר עוד 4 שנים הוא קיבל משמעויות אחרות, ולשיר הזה קוראים קופסה, עם כל המשמעויות והרובדים או רבדים, אני לא הייתי בשיעור הזה כנראה, לא יודע, אומרים רובדים או רבדים, אבל בסדר. רבדים? טוב, בסדר, למדתי משהו. אני ואתה בתוך קופסה, זה די צפוף אבל נפלא, נפלא שבא
ואז תיתנו לי קצת זמן לאהוב אותה. ותיתנו לי קצת זמן לבנות קומה שנייה. ותיתנו לי קצת זמן להיות איתה. ככה טוב לי בקופסה הקטנטנה. ואוהב אותה ואותה. ככה טוב לי בקופסה הקטנטנה. ואוהב אותה ואותה. תיתנו לי קצת זמן לאהוב אותה. ותיתנו לי קצת זמן לבנות קומה שנייה. ותיתנו לי קצת זמן להיות איתה. ככה טוב לי בקופסה. ככה טוב לי בקופסה. כי ככה טוב לי, ככה טוב לי בקופסה. זהו, ועכשיו לשיר הבא, ניר ישיר לכם שיר שלו, אתה רוצה לספר עליו בכמה מילים? כן, זה שיר ששומעים את ה... קוראים לו בעיות, אז ישר אומרים לי, מה הבעיות? לא, זה שיר שמדבר על כך שאנחנו צריכים כולנו קצת להאמין בעצמנו יותר, כי זה פוגש אותנו בכל מקום בחיים, אם זה בן אדם עם מגבלה, ללא מגבלה, עשיר, עני, גבוה, נמוך וכדומה, לפי הדוגמאות האלה. בכלל בחיים כל אחד צריך להאמין בעצמו קצת יותר, ועל זה השיר הזה מספר עליי, והמוטו של השיר זה האמונה העצמית החזקה. אוקיי, אז ניר, תן בראש, כפרה עליך. זהו. לאחרונה גיליתי שאני קיים, למרות שהחיים ניסו להעיף אותי מזמן. אני מלא בחרדות ועוד שריטות מפעם, ולכוח שלי יש סוף, זה ברור, זה מובן. כל כל כך רגיל, כל כל כך רגיש. לכולם יש בעיות שלא מספיק מאמינים בעצמם. לכולם יש אני בן אדם מיוחד וטוב, אני חושב. לא ממציא לכם, אמרו לי את זה בעבודה וברחוב. בחיים האלה שום דבר לא מובן מאליו. מבין את זה כשאתה מדוכא וכשחוסר הביטחון אליך שם. כל כל כך רגיל, כל כל כך רגיל.
לכולם יש בעיות שהם לא מספיק מעיינים בעצמם. לכולם יש בעיות. עורך תוכנית רדיו עם הגיגים ושירים שאני שם. חכה לתגובות האנשים והעולם. תודה רבה, תודה. תודה ניר, תודה, תודה. אביב? רגע, אני עוד לא התארגנתי שם. לא התארגן? אני שרתי את זה בריוויינד מהר כזה. כן, זה. לא, הרגע, לא על זה אמרתי כן. תודה רבה, ניר פוראי. תענה. אני קורא לו מאיר אריאל של עכשיו. באמת. אשכרה, אשכרה. טוב, אז השיר הבא, וואי, שעכשיו אני הולכת לשיר, זה שיר שהוא אחד השירים שיש להם יותר משמעות בעיניי, אפילו שאני לא דתייה, כן, אבל לא יודעת, איך כתבתי אותו, זה השיר הראשון שלי. מתי? כתבתי והלחנתי אותו, גם בו בא לי המילים והלחן ביחד, כתבתי אותו כשהייתי בת 20, לפני 18 שנה מדברת איתכם. לא, ודרכי אליך, לא ברכה, מי אמר ברכת אלוקים? זה משהו אחר. מאיר, לא, פשוט אני מסוברת, כי אני לא רואה את הזה, מסברים אותי שם, אני לא רואה את ה... בסדר, אפשר לחבות. אהלן, מאיר, כפרה עליך. אין, אין, אני מתה על כל ה... טל! טל השואל, קבלו אותו גם, תרימו לו! קוראים לו טל השואל. אני ואי שרו לו בעבר. גם הוא שר, ואתם תשמעו עליו בהמשך. כי לא, לא הערב, אבל אספר לכם עליו. אז זהו, אז השיר בדרכי אליך זה השיר הראשון שלי. עכשיו, יש משהו כאן שאתם לא יודעים, גם אבא שלי לא יודע, אבל אני תכננתי לנו הפתעה. אתה הולך לשיר איתי עכשיו את השיר הזה. ומי שלא יודע, אבא שלי כפר עליו, החיים שלי היה בלהקת חיל האוויר. הוא לא רוצה להמשיך, ואני מה לעשות, אני נתפסתי לזה בעל כורחי. זאת אומרת, התחלתי לשיר גם בגיל לא כזה צעיר, ממש לא צעיר. אביב, אני לא מכיר את המילים. ועכשיו עברתי מחלה ואני לא, הקול שלי לא בסדר, אבל... הקול שלך בסדר גמור, רק תוריד את המסכה, נו באמת, אתה נושם את החיידקים שלך כשאתה עם המסכה. הנה, הורדתי בשבילך לכמה דקות. זהו, שירו את הזקן, שירו את צרפתי, זה יפה, זה יפה, זה יפה. אוקיי, אבל אין לי מילים. יש לי מילים. מי אמר שאין לך מילים? הנה, הכנתי אותם במיוחד בשבילך. אתה רואה? נראה לך שאני אשאיר אותך בלי מילים? הלך עליך, לא יעזור לך, קבלו את אבא שלי ואותי בדואט לשיר בדרכי אליך. וואי, כמה דיברתי, וואי וואי, מראש אני מתרגשת. שוב אותן המחשבות שלא נותנות מנוח ורודפות אותי בכל מקום. ושוב אותם החלומות עם אותו הכוח לגרום לי להיסחף כל יום. תמיד אותה משאלה, אותן השאלות שמציפות מפעם לא נותנות לי מנוחה. ושוב אותן המלחמות בין לבין היצר שעתישות
אותי אז דעיכה. אותם היא שלה תמיד, אותה התפילה שתסלול את דרכי עד אליך, אלוקיי אליך. להזמין לבמה זמרת גדולה, זמרת מדהימה, שהיא גם המורה לפיתוח קול שלי, שבלעדיה אני לא חושבת שאני הייתי שרה כמו שאני שרה היום. אין צורך להרחיב עליה הרבה, קבלו אותה בשתי מילים, קבלו לבמה את תירית דותן. תירית דותן, אם אתם זוכרים, תנו לנו יד ונלך, זאת היא. אז אנחנו נותנים ליד ואנחנו הולכים איתה לגמרי, ביחד. לגמרי, לגמרי, הרית הבמה שלך. אבל הרית את. הרית, תנו לנו יד ונלך, 25 שנה. כמה שנים? וואו. לא, אני אשיר שני שירים שאני לא הלחנתי אותם, למרות שאני גם כותבת וגם מלחינה. שירה של רחל, רק על עצמי לספר ידעתי. רק על עצמי לספר ידעתי, צער עולמי כעולם נמלה, גם עשאי ימסתי כמוה, רב וכבד מכתפי הדלה, גם את דרכי כדרכה אל צמרת, דרך מחאור ודרך עמל, יד ענקים זדונה ובוטחת, יד מתבדחת
שמה לאן, כל ארחותיי היליז והדמיע, פחד תמיר מיד ענקי, למה קראתם לי חופי הפלא, למה גזבתם אורות רחוקים, רק רצי לספר וחבר נקטפי הדלם גם מדרכי כדרכה אל צמרת דרך בחור ודרך המן יד ענקים זדונה ובוטחת יד מתבדחת שמה לעל כל אורחותיי היליז והדמיע פחד תמיר מיד ענקי למה קראתם לי חופי הפלא? למה גזבתם אורות רחוקים? רק על עצמי לספר ידעתי רק על עצמי לספר ידעתי רק על עצמי לספר ידעתי תודה רבה בשיר עם אמריקאי שמספר על בחור צעיר שמורד במוסכמות הוא לא חושב לא על משפחה ולא על עבודה, פרנסה כל מה שהוא רוצה אלו שירים וגיטרה וכמו שהוא אומר בשיר הוא לא שם דם על כסף Poor boy Some people say I'm a no count Others say I'm a goon Well, I'm just a natural traveling man Doing what I think I should Poor boy Doing what I think I should And I don't give a damn about a greenback dollar I spend it fast as I can For a wedding song And a good guitar are the only thing that I understand Poor boy, the only thing that I understand When I was just a little babe My mama said, hey son Travel well, we'll grow to be a man And sing what you'd be son Poor boy, and sing what you'd be son I damn about a greenback dollar I spend it fast as I can For a wedding song and a good guitar Are the only thing that I understand Poor boy, the only thing that I understand Now that I'm a grown up I've traveled here and there I've learned that a bottle of brandy and a song are the only ones who ever care, poor boy, the only ones who ever care. And I don't give a damn about a greenback dollar, I spend it fast as I can, for a wedding song and a good guitar. The only thing that I understand, poor boy, the only thing that I understand, the only thing that I understand, poor boy, the only thing that I understand. Wow! Wow! Thank you.
תודה רבה לעירית דותן עם על הביצועים המרשימים וההופעה המרשימה. לסיום, אני רוצה לשיר לכם את השיר זכוכית, שהוא יחסית חדש. למי שלא יודע, אני שקופה, לפעמים אני אומרת אני שקופה תרתי משמע, אבל זה שיר שבאמת גם ידבר לכל מי שמרגיש או מרגישה, כל מי שמרגישים שהם שקופים. ואתם מבינים אותי, נכון? למה אני מתכוונת? זה שיר שכתבתי ממש לפני חודשיים ככה, חודשיים וחצי, ממש חדש. אז זכוכית. קטנה, זכוכית דקה, כל כך שקופה, ניתן לראות דרכה. לכל זכוכית יש יופי וגם אופי, היא בעלת סגנון שייחודי רק לה. לעתים בעתיה אני חשה בהלה, אני חשה בהלה והחלה. צלילי זכוכית אותי בזמן מחזירים, זיכרונות מעלים, ריחות מוכרים, כל אחד מהם בעל גוון ואיכות של יופי, שפע ורגע של שלמות. כל זכוכית והייחודיות שלה. מתבוננת אני בהן בתדהמה, ולעיתים אני חשה הקלה. הרי זכוכית שבורה הייתה זכוכית למה. צילי זכוכית אותי בזמן מחזירים, זיכרונות מעלים, ריחות מוכרים, כל אחד מהם בעל גוון ואיכות של יופי, שפע ורגע של שלמות. צילי זכוכית אותי בזמן מחזירים, זיכרונות מעלים, ריחות מוכרים, כל אחד מהם בעל גוון ואיכות של יופי, שפע ורגע של שלמות. יופי, שפע ורגע של שלמות.
אוקיי, אני מבינה את הרגע הזה, כן, ללכת ככה וגם לי קשה את האמת. מי רוצה להמשיך את הערב? יאללה, עושים סקר בין הקהל הנפלא הזה פה. עכשיו אני, וואי, כאילו שלא היו לנו מספיק הפתעות, אבל אני רוצה עכשיו לשיר שיר, וואי, ואני הכי לא התכוננתי אליו, זה שיר אבא בשבילך, דווקא בשביל אבא שלי. שיר שכתבתי והלחנתי גם עליו. אבא, השיר הוא בשבילך. לשיר קוראים אבי, למה? כי גם קוראים לו אבי וגם אבי, אבא שלי. כן? ככה קראתי לשיר. יאללה, אבי. וכריזמה מטורפת עם מבט רך ונוכחות שעוטפת אדם שכל כולו מלא בנתינה אמיתית ללא כל תנאי ואהבה אינסופית תמיד כל סובביך ותמיד מקסים את כל אוהביך אתה אחי יקר לי מכולם אבא אוהבת אותך אחי שפעת, יאללה. אביב, אני חייב לומר לך משהו. נתת ערב מדהים. אני כל כך מרוגש. הגיע למחיאות כפיים. תודה. לא מאמינה, אנחנו כבר אחרי. יש כאן פרחים של אהבה. חיים שלי אתה. פרחים של אהבה, נתת ערב נהדר. אני חושב שכל הקהל נהנה. פשוט את ריגשת אותי, אני עדיין ברגש רב. אומר לך את הדברים הללו, ואני מודה לך על כל רגע שאת. על כל רגע שאת. חיים שלי אתה. חיים שלי אתם כולכם, איזה קהל, וואו. עברנו את המחסום, יאללה.
חקיקה ותורי את המסכה. תודה רבה לכם, קהל נהדר. תודה רבה לכם, הייתם נהדרים. אני מודה לכם בשם אביב. אני נהניתי מאוד. אני מקווה שבהופעה הבאה, אביב בטוח תהיה מגובשת יותר, אבל אני מקווה שיהיו לכם הפתעות חדשות, שירים חדשים, אבל את אותה אביב תהיה לכם. אני רוצה להודות גם עוד פעם שוב לנגנים, גלעד ארגן, יאיר בן סימון, ועופר אמרמן, שבלעדיו זה לא היה קורה הערב הזה. תודה רבה. לזמרים האורחים. ולזמרים האורחים, כמובן. שכחתי, עירית דותן, עירית דותן, ניר פוראי. תודה רבה, תודה לכולם. ואיש הסאונד על התאורה. איש הסאונד והתאורה, אנחנו לא יודעים את שמך. אלבר, איש הסאונד, אלבר. תודה רבה לכם. ותודה לבית היוצר, ונתראה במופע הבא.